שלום לכולם, בוקר טוב. היום נדבר על בגדים. בגדים ודברים שאנחנו משתמשים. אז יאללה, נתחיל. השיעור הזה יהיה רק בעברית. רק בעברית. אז קדימה. טבעת. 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 קשת, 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 קשת. סוודר, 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 סוודר. משקפיים, משקפיים, משקפיים. משקפיים. כובע, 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 כובע. גרביים, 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 גרביים. חולצה, חולצה. חולצה, חולצה. סנדלים, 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 סנדלים. מכנסיים, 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 מכנסיים. עוד כובע. כובע, כובע. חצאית, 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 חצאית. כפפות, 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 כפפות. נעל, נעל אחת, שני נעל, נעל, נעליים, שתי נעליים, שתי נעליים, נעל אחת. שמלה, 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 שמלה עם סין, שמלה, שמלה. בגד ים, בגד ים, בגד ים. זה קשה קצת, לא נורא, לא נורא, לאט לאט, לאט לאט. חלוק, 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 חלוק. גופיה, גופיה. גופיה, גופיה. צמיד, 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 צמיד. חגורה, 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 חגורה. שעון, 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 שעון. ואחרון חביב, זהו, זהו. מגפיים, מגפיים, מגפיים. עכשיו, מה שמים על האוזניים? על האוזניים? עגילים, עגילים, עגילים. ומה שמים על הצוואר? על הצוואר אנחנו עונדים שרשרת, שרשרת. טבעת, עגילים, שרשרת, צמיד. טבעת, עגילים, שרשרת, צמיד.
תודה רבה לכולם, ושיהיה לכם יום טוב. להתראות.